מי שמאמין, ריקוד חדש וראשון שלי, אנוכי דליה מכתובי. חלק ראשון, פנים למרכז מעגל, מתחילה ברגל ימין ימינה. הצידה לאחור, תימנית בימין, הצידה לאחור, תימנית בשמאל, על הקו. אחת לפנים, אחת לאחור, משקל וסיבוב לשמאל. ממשיכה. דרוך שייף, צ'ה צ'ה צ'ה, דרוך עלה לאחור ולפנים. סוף החלק, פתח, סקל, חזור, פתח, סקל, חזור, משקל, משקל. כל החלק הזה חוזר פעמיים, אני מראה שוב, ברצף. הצידה לאחור תימנית, הצידה לאחור תימנית. אחת לפנים, אחת לאחור, משקל וסיבוב. דרוך שייף, צ'ה צ'ה צ'ה, דרוך עלה, אחורה וקדימה, פתח, סקל, חזור, פתח, סקל, חזור, משקל, משקל. חלק שני, נכנסים למרכז בימין. ימין, שתיים, שלוש, פונים, שמאל, ימין, אחורה וקדימה. ממשיכה על הקו. ימין, שתיים, פונה לימין, אחורה, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, פנים למרכז, משקל, משקל, אחור וסגור. חלק הזה חוזר פעם אחת. חלק שלישי. פתח סקל בימין ימינה. פתח סקל תימנית לאחור ימין, משקל, משקל, אחורה שמאל. שוב, שתיים תימנית בימין, משקל, משקל, אחורה שמאל. ימין פנויה, כפיפה, פתיחה, כפוף, פתח סקל החוצה, סיבוב בימין, סיבוב, שתיים, שלוש, שהייה, סיבוב, שתיים, תימנית בשמאל. הפזמון חוזר פעמיים, בסוף הפעם השנייה יש לנו משקל, משקל, אחור, חזור. אני אראה ברצף, פתח סקל תימנית בימין, משקל, משקל, אחור בשמאל. שוב, שתיים תימנית, משקל, משקל, אחורה וכפיפה. פתיחה, כפוף, פתח סקל, סיבוב 2, 3, סיבוב 2 וזה חוזר, 1, 2 תימנית, משקל, משקל, אחורה ופתח סקל תימנית, משקל, 2, פתיחה, כפוף, פתח סקל, סיבוב 2, 3 שהייה, 1, 2 תימנית, משקל, משקל, אחור, חזור. חלק רביעי. הצידה לאחור, הצידה סגור. הצידה לאחור, הצידה סגור. אני פונה לימין במעגל. ימין, שתיים, שלוש, צ'ה צ'ה. אותו דבר יקרה לשמאל. הצידה לאחור, הצידה סגור. אחת, שתיים, שלוש, סגור. שוב פונה שמאלה. אחת, שתיים, שלוש, צ'ה צ'ה. כאן פזמון חוזר, רק פזמון חלק סיום. הצידה, שתיים, שלוש, סגור, אחת, שתיים, שלוש, סגור, פונה לימין חמש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וסיום. והעיקר, כל הזמן יש לכולנו מגדול ועד קטן ימים יפים וגם פחות וביניהם תשובה לכל השאלות יש אלוהים אחד גדול ובעולם הזה נותן לנו הכל בין אפלה לקרן אור את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור וזה ידוע חיים ומתנה הכל צפוי והרשות נתונה מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם העם הזה הוא משפחה אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה עם ישראל לא יוותר תמיד על המפה אנחנו נשאר וזה ידוע חיים ומתנה
הכל צפוי והרשות נתונה.